אז את הבוקר הזה אני הולכת להקדיש לאנשים שאני אוהבת, קשרת להגיד להם את הדבר הכי טריוויאלי בעולם, שאני אוהבת אותם. רובי, סבתושי, רציתי להתקשר להגיד לך שאני אוהבת אותך הכי בעולם. כפרה עלייך והדדי מותק שלי. שאני מתגעגעת אלייך תמיד כל יום. שיהיה לך בהצלחה, כל מה שתעשי שתצליחי. אמן. אני גולה, סתם, התקשרתי להגיד לך שאני אוהבת אותך ושאני מתגעגעת אליך ושאתה תמיד החיים שלי. לא הבנתי מה קרה. אני ביק, נפל לך שיעור על הראש. גולה, באמת אני אוהבת אותך. אני אוהב אותך חיים שלי. יואו. ממול. מה נשמע? חיים שלי, אני אוהבת אותך מאוד. אולייך, אימא, מה קרה? לא קרה כלום, זהו. אני אוהבת אותך, חיים שלי, אני כלום בלעדה, באמת. איך חיים שלי, איזה פשוט. זהו, יאללה, תעשו, תעזרו אהבה, חבקו את האנשים שלכם, הם הכי חשובים שיש.